לילה דמהמה סביב סביב מנמנמות פרות הדרך אל הקבוצה אינה קצרה וגם לא איך הלכנו בכיתה א'? הלכנו בכיתה א' בבית החינוך ארבעה ילדים ראשונים, שני בנים ושתי בנות, בני 6-7. בבית החינוך היה משטר של משמעת ומערכת חוקים מוכשר, אבל בהפסקות הלכו מכות. ילדי אתגרת וכנרת הלכו, כן, יש להגיד שהיו שם ילדי אתגרת וכנרת ומאפקים ובית זרע מכל משק ארבעה ילדים. מי היו ארבעה ילדים? מאפקים? איתמר. יאלה, אני, עודד ואיתמר. כל משק הגדולים שמעו שלא יקעו את הקטנים, כי המשקים הולכו מכות ביניהם. עלינו לא היה מי שישמור, היינו עבודים לגמרי. מזל שהכרנו את ירדי כנרת מהפגישות בכנרת, כי הם ניסו להגן עלינו. כחודש לאחר פתיחת שנת הלימודים, הגענו לבית הספר כרגיל, בלוויית ראיה הלוי המטפלת. היא עזבה אותנו ליד המחלבה וחזרה הביתה. עלינו למעלה, ואין איש, לא מבוגר ולא ילד. למזלנו, מצא אותנו חבר דגניה, והסביר לנו שהיום אין לימודים, כי היום יום כיפור. והציע לנו פשוט לחזור הביתה. וכך חזרנו לבית, כל הדרך ברגל, עד לחצר כנרת, די מפוחדים ומבולבלים. רק אחרי שנים, הבנתי את משמעות המעשה. לא שעזבו אותנו לבד, זה מובן מאליו. היו בחצר כנרת חיי חוק, תרבות וחברה תוססים מאוד. אבל יום כיפור, כפי הנראה, לא היה מודע, ולא ביניהם. חלק מהחברים בטח רצו להתרחק מכל העבר. וחלק, אני יודעת את זה ממשפחתי, כלל לא הכירו את זה מביתם ומחינוכם. וחוץ מזה, איזה מין רעיון זה לא לצאת ליום עבודה. תודה רבה.